צריכה להיות פה, אני כל שנה יש לי לפחות 2 הופעות. אם היה עוד זמן, גם מחר יש לי, אבל אני שמחה לעשות את זה, מפני שזה משהו מפליא, שכל כך הרבה אנשים לא שייך באיזה גילאים. רוצים לדעת יותר מה שהילדים שלי היו קטנים. הבן הגדול שלי, בן 71, וכשהוא היה בתיכון, לא דיברו על זה בכלל. היה לי ויכוח תמיד, הוא לא הבין איך אלפים הלכו ככה בלי להתנער, כי אי אפשר היה, אף אחד לא יכול להבין את זה, רק מי שהיה שם. אי אפשר היה ללכת עם סיכה על פיל, אבל לא משנה. עכשיו יש התעוררות לא רגילה בכל הגילאים לאנשים מבוגרים וצעירים שזה עושה לי טוב. מפני שזה עוד לא היסטוריה, זה אנחנו עכשיו. ולדאבוננו יש כל פעם פחות אנשים שבאופן אישי יכולים לספר. ואני הייתי בבתי ספר תיכוניים בכיתות י"ב שנוסעים לפולין, ילדים כאלה שהולכים לצבא בקיץ, ישבו 1.5 שעה בשקט כזה ושאלו כאלה שאלות שאני לא האמנתי שאני שומעת. אז זה דבר מבורך. ואני חושבת שגם ההורים, אתם כולכם צעירים, אתם גם בטח, או ששמעתם, אבל זה אחרת, כששומעים באופן ישיר. אני גם לא עושה כאלה בצורה כזאת נורא מפחידה. אני קצת מייפה את זה, שיהיה לכם יותר קל. זה קודם כל. שמי מניה ורטנפלד, ואני בת 91. כן. תודה רבה. תבואו כל יום. ואני עושה את זה מאז שזה כבר כמה שנים, זה כבר 10 שנים בערך. וכל זמן שאני יכולה, אני עושה את זה בחפץ לב. והילדים שנסעו לפולין בכיתות י"ב אחרי שאני הייתי לפני 2 בבית ספר ראשונים בהרצליה, בתיכון ראשונים, הנכדים שם, כולם שלי גמרו שם, אחרי שהם חזרו, הם היו אחרים והבינו יותר וידעו יותר, זה לא יאומן. אני בעצמי לא האמנתי איזה שאלות חכמות שואלים הילדים האלה. שאלה אותי תלמידה, ויש לי מכתב, לא הבאתי אותו, זה שלחה תלמידה של אחת כיתות י"ב, שהייתה אפילו לא יודעת מי זאת, רק יש שם שם. מכתב כמו סופרת, ואיך שהיא מתנצלת על שעשו עוול וכך הלאה וכך הלאה, והיא אומרת שהיא הבינה אחרת, כשהיה כבר שם אחרי שסיפרתי לה, היא ראתה את זה בעיניים אחרות. זה קשה להבין היום, בדיעבד, אני לפעמים, לא לפעמים, זה תמיד ישנו שם איפה שבאיזה מגירה, אבל אני היום לא מבינה איך מה שאני עברתי, שהייתי ילדה בת 13 כשפרצה המלחמה, ואני לא יכולה להסביר את זה, זה לא שכל, זה לא חוכמה, זה לא כסף, זה מזל, או זה גורל, או איזה אינסטינקט שהוביל אותי בצד אחד, ולא להפך. אז ככה שאני לפעמים מתלבטת איך זה יכול היה לקרות. למה אני כן והיה לי אח יותר קטן והוא לא. זה קשה להבין, אבל לא משנה. קצת מסיפורים, וגם בעלי ניצול שואה היה, ולא יצא ספר שאין אצלי בבית על שואה. הוא היה קצת מזוכיסט, אני לא. אני לא קורא מפני מה שיש לי זה מספיק. בכל אופן, אני מגיעה ממקום יפהפה, עיר שהיו בה 12,000 יהודים, ומקום נפלא, עם נהר באמצע העיר, מסביב הרים, והייתה קבוצת יהודים, בדרך כלל בפולין אנטישמית, אז והיום. יהודים לא יכלו לגור, לא לקנות אדמות, לא לגור בכפרים, רק בעיר. ומה שקרה שכל המסחר בעצם היה בידי היהודים. וזה כנראה ספרייה, זה לא הפריע, היה לי אחרי
גירוש ספרד, אז היה מלך בפולין, שהוא זה שהזמין את היהודים לפולין, והם פיתחו את פולין. אבל האזור זה בדרום פולין, דרום מזרח פולין, מקום מאוד יפה, זה פעם היה, קראו לזה, זה פעם היה שייך לאוסטרו-הונגריה עם קייזר פרנץ יוזף, וזה קוראים לזה גליציה. היום זה אוקראינה, נתנו את זה לאוקראינה, והמקום היום, שם מי שנשאר בעיר שלי, אחרי השואה, מ-12,000 יהודים נשארו 70 בודדים, גם מהאזור. ואז יצא בשנת תקף 40, כשנגמרה המלחמה, בשנת 45, החליטו שאת החלק הזה נותנים לאוקראינה, ומי שאזרח פולני יכול היה לעזוב ולנסוע לפולין, וכולם, מי שנשאר ברח, לא רצו להישאר עם הרוצחים האלה. בשנת 39, כשהיה ההסכם של ריבנטרופ מולוטוב, אז הם חילקו את פולין מהצפון עד הדרום, מזרח פלשו הרוסים ומערב פולין הגרמנים. וזה לקח בערך, כשהיו רוסים, כשפלשו הרוסים, אז גם יהודים היו בצרות, מפני שכל יהודי שהיה לו איזה עסק קטן, פרטי, אז הם חשבו אותו לעשיר, והיו לו סיכויים שהוא יגיע לסיביר. והם התנהגו לו עם יהודים גם כן, כי כולם היו אצלם שונאים, ובטח גם יהודים. ואחרי תקופה קצרה, מי שהיה לו איזה עסק חיסל אותו, לא יכול היה להחזיק אותו, מפני שהם לא נתנו, ואחר כך, אחרי תקופה קצרה שהתחילו, ראו שזה משהו לא כל כך מסתדר, ואחרי שנתיים, קצת פחות, פתאום יום אחד הגרמנים התחילו לדחוף אותם למזרח, את הרוסים, והם כל כך ברחו ברכבת ובמכוניות, בלי ירייה נכנסו הגרמנים. זה היה בהתחלת יוני, 6 ליוני, ב-41, והם נכנסו, אני עמדתי בחלון, החדר שינה אצלנו יצא לשני רחובות, החלון, ואני עמדתי בחלון וראיתי שבאו הפטרול הראשון של הגרמנים בשרוולים מקופלים כמו צופים, בלי ירייה. וברגע שהם נכנסו תקף בהתחלה, אחרי כמה ימים, יומיים, 3, אז התחילו הרוסים שברחו, אז מי היה בית סוהר גדול בעיר, מי שהיה בבית סוהר שם היו כל מיני, אשמים ולא אשמים. אז הם רצחו, ואחר כך שהגיע גם הצבא, אחרי יומיים, אז לקחו בדרך, היו חוטפים יהודים, להביא אותם לבית סוהר, שיוציאו את הגוויות שם, וחלק גדול לא חזר. זה היה ככה, וכמעט כל יום, כל מי שהיה ברחוב, מי שרצה יכול היה להרוג יהודי. וזה היה דבר שלא, אי אפשר היה, הילדים לא הסתובבו ברחוב. היה מין פחד כזה. אמא שלי למשל, במלחמת העולם הראשונה, הם ברחו לגבול גרמניה, פחדו מהרוסים. ואמא שלי עוד למדה שם, והיא אמרה, מה יכול להיות? אז ייקחו את הרכוש וילכו לעבודה. אבל על רצח כזה אף אחד לא תיאר לזה. זה עם כזה תרבותי, ועם כזו תרבות וכזה חינוך, אז הנה מה שהם יראו, מה שהם יודעים. ואחרי פחות משנה בערך, הם התחילו לעשות גטו. אז היהודים גרו בכל מיני מקומות. אז סגרו כמה רחובות, והעבירו את היהודים לדירות. בדירה שלנו גרו בכל חדר 2 משפחות עם ילדים.
בהתחלה זה לא הבינו עוד מה שהולך להיות, אבל אחר כך כשהם נכנסו היו גם בערים אחרות, ואז שמענו ששם יש אקציה, הם קראו לפוגרומים האלה, הם קראו אקציה, אני עד היום לא מבינה למה, אולי זה מצלצל קצת יותר טוב. וכששמענו שבעיר הזאת הייתה אקציה, פה הייתה אקציה, אז לא היה רדיו ולא היה טלוויזיה, בוודאי שלא, לא היה עיתון, לא ליהודים בטוח, ובגטו זה היה כל פעם הם עשו איזה כזה פוגרומצ'ק אחר בגטו, מספיק שנכנס איזה גסטאפו לגטו, סתם לסיבוב, אז בדרך מישהו פגש הוא ירה בו, כמו משהו לא יאומן. וכשהתחילו לצמצם את הגטו, אז סגרו אותו, והילדים לא ישבו בבית, לא ישבו בחוץ, ממש לא, אף אחד לא יצא כשלא מוכרחים. ולא היה גם לאן, ופחדו מפני שכל פעם שנפגש מישהו עם איזה גרמני או ז'נדרם או גסטאפו, אז לא חזר. בתקופה יותר, לא היה כלום, לא היה אוכל, ולא היה מה לקנות, ולא היה במה לקנות, זה היה מצב נורא. וככה כל כמה חודשים הם היו עושים אקציה. אז זה היה פורץ ב-12 בלילה, עמד על יד כל שער, גם אוקראיני, ז'נדרם אוקראיני, גם ז'נדרם גרמני, וגם גסטאפו. והם היו אוספים ב-12 בלילה, הייתה ירייה, וכולם פרצו את השערים לכל בית, בבת אחת. והיו מוסיפים אותם, היה בעיר מין מגרש כזה, כיכר כזאת גדולה, אז בצד אחד היה שולחן ארוך עם אלכוהול, שם ישבו הגסטאפו, ומולם אספו את כל האנשים. יש אנשים שחושבים שהשואה זה אושוויץ. לא, זה לא רק אושוויץ. למשל, אצלנו לא היו מחנות השמדה כמו היה באושוויץ, ולא היו קרמטוריום, אז ירו במקום, או שהיה בברזץ למשל, היו בורות מסית. אז למשל באקציה אחת היה של 3,000 יהודים, הביאו אותם לבית הסוהר, למחרת הובילו אותם ללבוב, שזו עיר מאוד גדולה, ושם עשו סלקציה. אז אנשים צעירים הורידו, היה שם מחנה השמדה, שכל בוקר היה, כשהיה המסדר, ישב אחד עם רובה כזה אוטומטי, ומי שנפל, נפל. אם לא, אז הוא נפל. ככה הלך גם אבא שלי באחת האקציות. וחלק שנשאר, שם לא נשאר אף אחד במחנה הזה. אבל אני לא מבינה למה הם היו מורידים את האנשים בשביל לענות אותם כנראה, מפני שהם לא הובילו שום תועלת. וזה היה בלבוב, שם היו בגטו הזה, היה איזה 300-400 אלף יהודים, הייתה עיר מאוד גדולה בהרבה יהודים, לא נשאר כמעט כף אחד. היום זה אוקראינה, למה זה הצליח להם ככה, גם בפולין וגם באוקראינה במיוחד, הם היה משתפי פעולה ממדרגה ראשונה. לא, אתה יודע שבאו למשל אלינו בזמן האקציה לבניין, לבית, והיו מרתפים, אז היה מכוסה שאפשר היה להתחבא. ומה שקרה, שהגרמני לא ירד לבונקר כשישבו, הוא שלח את האוקראיני. הוא פחד, הגרמני. אז הוא היה היו אומרים להם, אוקראינה ששוויינה, זאת אומרת אוקראין, הם לא אהבו את האוקראינים, אבל את היהודים הם שנאו יותר. אז בצורה כזאת, כל פעם היה פחות, וכל אקציה עלו כמה, הם חיפשו תמיד תירוץ לפני החגים. למשל, האקציה הראשונה הייתה לפני ראש השנה, והאקציה השנייה הייתה בשמחת תורה. שהם תמיד חיפשו להם כאלה, וזה כל פעם כמה אלפי יהודים. וזה היה משהו זוועה, שאבא שלי באקציה, יקים זה יקים. היה להם קונטיגנט של
3,000 יהודים, אז היה 3,001, אותו שחררו. באקציה הראשונה לקחו את אבא שלי, והיה לי אח קטן יותר ממני ב4 שנים, הוא היה אז ילד בן 10 או בן 9, משהו כזה, והוא היה... ספרי איפה התחבאתם, איך תפסו אותו? כן, אמרו שיהיה אקציה רק לגברים. ואז אבא שלי הוציא את הילד, תראה כמה שהם טמטמו את כולם, שילד בן 11 גם יכול להיחשב לגבר. ואז הוא הוציא את הילד ב-12 בלילה מהמיטה יחף, והבית שלנו היה שכן עם בית מצד הארי, זאת אומרת מצד מחוץ לגטו. אז אפשר היה לעלות לעליית גג של הצד השני. וככה הם עשו, ועוד מישהו מהבית, ויחד עם זה, עוד לפני שאני הספקתי לסגור את החלון, אני שמעתי יודן ראוס, הורידו את כולם מהגג שם, מעליית גג, גם את האחי, ואחרי 24 שעות נגמר להם המספר שהם היו צריכים, ולקחו ושחררו. אבא שלי היה בקבוצה שהיה יותר מ3,000. את האחי הוא יותר לא ראה. לקחו אותו וזהו. ואחרי 24 שעות הוא חזר וחיפש אותנו ומצא, וסיפר מה שהוא ראה. לא ידענו בפנים מה שקורה. ואחרי, בשמחת תורה, שוב פעם הוא נתפס, ויותר הוא לא חזר יותר. תסתכלי איך היה יחד איתך. איפה התחבאתם בבית? בבונקר? כן, היה שם, לא בונקר, זה היה מקלט, ואני לא יודעת אם אתם בחוץ לארץ, מקלטים היו עם דלת כזאת שהייתה נפתחת, וזה היה מתחת למדרגות. אנחנו גרנו בקומה שנייה. וכשסגרו את זה, ואפשר היה לשים משהו, איזה סמרטוט, אז זה לא ראו. ומבחוץ זה גם היה מוסווה. ולא ידענו שזה הולכת להיות אקציה, רק שמענו שיורים. אז אנחנו גרנו בקומה שנייה, ואני נכנסתי להיסטריה, הייתי ילדה קטנה, לא כל כך קטנה, אבל זה ילדה. והתחלתי שנרד למרתף. וירדנו למרתף, ואני הייתי אחרונה על הסולם בשביל זה, והייתה לי דודה שבאה לגטו לגור אצלנו עם 2 ילדים, והייתה ילדה בת 1.5 שנה. היא אצילות נפש שלה, שהיא לא רצתה לרדת עם הילדה, שהיו אנשים, היו שם איזה 15 איש במרתף הזה, שהילדה תבכה, ואני עוד לא הספקתי לרדת, והיא ירדה איתנו, סגרה את זה ושמה איזה ארגז על זה, ושמענו תקף שנכנסו לחדר מדרגות, וקום היא קראו לה, והיא עוד אמרה שיש לה למעלה תינוקת, עלתה למעלה, לקחה את התינוקת, הילדה לא צפצפה אפילו, ומאז לא ראינו אותה יותר. אז זה היה כזה מין, אני לא מבינה, היום אני לא מבינה את זה. וזה ככה הולך אחריי כל השנים. ואחרי שצמצמו את הגטו כל פעם פחות, זה לקח, היו גם... שתפסו אותך ואבא שלך. זה יותר. החבר'ה שלי יודעים את כל זה בעל פה יותר ממני. באקציה הראשונה, הם כל פעם היה להם טריק אחר. למשל, פעם זה היה עם הז'נדרמים האוקראינים, פעם היה עם המשטרה היהודית. זה היה באקציה השנייה. הם באו הביתה ואמרו שצריך לחתום על איזה תעודת זהות, תעודת עבודה. ובא שוטר יהודי לבית ולקח אותי ואת אבא, והלכנו על יד היודנראט היה מגרש כזה גדול, ושם הביאו את כולם. היודנראט, אני רוצה להגיד לכם, זה אולי נשמע קצת מוזר, מפני שעוד היום זה מוזר. יושב ראש היודנראט היה עורך דין יהודי, ציוני, והיה כלב כזה שזה קשה לתאר. אני לא יכולה להבין את זה. יש כנראה באנשים מין
יצר כזה, לא לכולם, אבל כאלה שזה בהזדמנות הראשונה הם מוציאים את זה.